רק לחברים מגיעים, כאן יאיר נינג'ה בסרטון חדש של היום. בסרטון של היום אני רוצה לאחל לכם שיהיה לכם שבת שלום, ששבת הזאת תהיו רק שמחים, שהשבת תעבור עובד בשקט ובטוב. אוהב אתכם. וחברים, אני רוצה שנייה לעשות לכם טיפה רענון על השמונה ימים הקרובים של היום הולדת שלי. בואו נעשה לכם שנייה רענון על כל מה שעשינו בוולוגים, וזהו, אני אוהב אתכם. אנחנו נתראה בסרטונים הבאים שלנו. עכשיו אנחנו נעבור לחלק של כל הרענון, ואז אנחנו כבר נעבור לסגיר. אוהב אתכם. כשעשיתי סגר ואתם אמרתם לי שאתם רוצים ולוג הכנה לקראת היום הולדת שלי, הנה הסקר. אז חברים, אני כן עושה עכשיו את ההכנה הזאת לקראת היום הולדת שלי. כמו שאתם יודעים, התאריך של הולדת זה 12-11, וחברים, מה שאני כן רוצה להגיד לכם זה אני ממש מתרגש לזה כבר. ב-900 רשומים אני פותח עוד הגרלה חדשה על פרסום ועל עוד הרבה דברים בעוד חמש סאבים, עוד מלא דברים כאילו. אם אתם רוצים טיפה רענון אז כבר נחזור. כשעשיתי סקר ואתם אמרתם לי שאתם רוצים ולוג הכנה לקראת היום הולדת שלי, הנה הסקר. אז חברים, אני כן עושה עכשיו את ההכנה הזאת לקראת היום הולדת שלי. כמו שאתם יודעים, התאריך של היום הולדת זה 12-11, וחברים, מה שאני כן רוצה להגיד לכם זה אני ממש מתרגש לזה כבר. ב-900 רשומים אני פותח עוד הגרלה חדשה על פרסום ועל עוד הרבה דברים בעוד חמש סאבים, עוד מלא דברים כאילו. אם אתם רוצים טיפה רענון אז כבר נחזור. בלייק, תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון, ולא לשכוח תמיד לעקוב גם בסרטון שאלות ותשובות. אני אוהב אתכם. טוב חברים, אני מקווה שנהנתם. אל תשכחו רגע אחד לפרגן בלייק, תירשם לערוץ, תפעיל את הפעמון, ולא לשכוח לעקוב גם בסרטון שאלות ותשובות. אוהב אתכם. שבת שלום.